איך אני יודע כמה לקחת ומתי, שואלים אותי. אחלה שאלה. אז פה יש סטטיסטיקה שאומרת, סטטיסטיקה של בבא משה, שאומרת ש85% הכי סביר להניח שאנחנו מהרוב, כן? לפי ככה, לפי התיאוריה. שאנחנו מתוך 85%. אז 85% האלו מתוך כמה תלפים ששתתפו בסקרים של בבא משה, לוקחים 85%, לוקחים גרם אחד ביום, בבוקר על בטן ריקה. לעומת זאת, יש אנשים שלוקחים פחות או יותר. זה רק על דרך ניסיון אפשר להבין מה המינון של כל אחד. מה המינון? התייחסתי באיזה וידאו, הוא התייחס עוד, והמינון הוא סף התחתון, זאת אומרת, להגיע לקצת שינוי בהרגשה, לא לחפש להגיע ליותר מדי. ברגע שמרגישים קצת שינוי במצב, זהו. בבא משה בכלל טוענת שלא צריך להרגיש שום דבר, שזה לא דרך נכונה, אבל טוב, זה ספציפיקה מקומית. אנחנו רוצים להרגיש. אז להרגיש אבל קצת, לא להגזים, לתת מינימום פוש למוח שהוא יתערר. והמוח כבר עשה הכל. איך יודעים שהמינון הוא יותר מדי? זה מתבטא בסוג של היפראקטיביות, מחשבות, מציפות, יכול להיות גם חרדה. עכשיו, מה כן יכול להיות שזה בסדר? קצת יותר מדי רוק בפה פתאום. יכול להיות, זה בהתחלה, זה יעבור, כי הגוף הוא צריך למצוא את עצמו בסיטואציה החדשה. התייחסתי לזה פעם. קצת בלגן בבטן, קצת כאבי ראש, קצת טרמור, מה שנקרא. קצת וואו. אבל יש אנשים שמתייחסים לוואו כלמשהו מפחיד. אז דברו איתי. צריך להיות מצב התחלה של שינוי מצב, לא יותר מדי לשנות. והיא עובדת במינונים נמוכים מאוד גם. מה זאת אומרת היא עובדת? חוץ מזה שהיא נותנת לנו הרגשת קצת אופוריה וקצת, זה לא הרגשה, זה המציאות, נותנת להתחבר למציאות בצורה יותר אדוקה. לא... אנשים קוראים לפטריות שזה הזיה. הזיה זה בטלוויזיה. היא פותרת אותנו, פטריה זה לשון לפתור אותנו. היא פותרת אותנו כמו פסל שפוסל את הפסל ומפריד את כל הפסולת. היא מפרידה מאיתנו כל הפסולת מהראש ומהגוף. והמינון צריך להיות, הוא בעצם מינון הוא איפשהו בין 0.1 גרם עד ל-3 גרם. זה נקרא מיקרודוזינג לפי בבא משה ולפי וישניבסקי. בערך רוב האנשים זה בין 0.5 לגרם 1. זה 90%. 95. לפי הסקר של אלכס שנעשה עכשיו ברגע הזה. טוב, אז זה לגבי... כמה לקחת, אמרנו, מתי לקחת, אז רוב האנשים לקחים בבוקר, ויש חלק שלקחים גם בערב. זה רק לנסות. אף אחד לא יכול להגיד לכם מראש לאיפה פניכם. כי יש כאלו שבבוקר, זה ממלא אותי לכל היום, למשל, ובערב אני נרדם כמו תטא לי ב-10 בערב. קם ב-5:30 מקפיצה אותי, אני מסודר בלי קפה, בלי כלום, אני כבר יודע קם פנטר, מה שנקרא. ואם אני אקח בערב, אני לא ארדם.
ויש אנשים, ודווקא היא מסדרת שינה רגועה, שלמה. אחד מהדברים שהאמנית עשה היא מסדרת שינה. בעיות שינה יש, יש לה הרבה סיפורי הצלחה, פשוט מפתיעים ביותר. פנטסטי. אז יש אנשים שדווקא בערב לוקחים אותה ומלכים לישון בסבבה וקמים בבוקר מלאים באנרגיה. צריך לנסות מה שמתאים ספציפי לך או לך. ולפי הספר של בממה שראיתי שיש אנשים שלוקחים כל יום ויש גם חלק של אנשים שלוקחים לא כל יום. יום כן יום לא או יום כן יומיים לא. שבוע כן שבוע לא. יש כל מיני, אין בזה פרוטוקול, כולם רוצים פרוטוקול. אף אחד לא יחליט במקומכם, אתם תחליטו לעצמכם, אוקיי? תתבגרו. יש פה מקום ליצירתיות, לגלות קצת יצירתיות כל אחד, זה כמו... מה, אתם לא קנים מאיקאה? מחברים אחר כך לבד, אותו דבר אמנית. כל אחד צריך לגלות קצת יצירתיות, אז יש לו חלק בהצלחה. אף אחד בלתי נלקח ממנו, שהוא בעצמו בנה לעצמו את המינון. מכובד, מכובד. זה לא כמו... לא מכתיבים פה כללים, אין פה כפייה. אתם חלק מהיצירה. בסדר? וכל שאלה להתייעץ איתי, אין שום בעיה. 24 על 6 בערך.